ברוכים הבאים לפרק הראשון בסדרת החזרה לכושר. כושר כשר, רצים ונהנים עם חן פולונסקי ואלעד שרבי. שלום אלעד. אנחנו לקראת האימון. היום נרוץ 18 דקות בערך. סובב מושב, פעם וחצי. מוזמנים להצטרף איתנו לכושר, לחזור לכושר, להצטרף לריצות. לספר, לשאול מה היה לפני, איך מרגישים אחרי, מה השינויים. בוא נצא למסע הזה ביחד. וכמובן...